התערוכה פוטוארוזיה 2 היא המשך ישיר למיצב בשם זה שהוצג בבית האומנים בתל אביב ב-2007. הצילומים הפגומים שהוסתרו באדמה במלחמת העולם השנייה ועוקלו חלקית על ידי חדירת נוזלים הם הבסיס גם לתערוכה זו. בין הצילומים מוצגים כאן גם המכתבים שאבי כתב לי בימי הולדתי החמישי והשישי ולא ידע לאן לשלוח אותם. הטקסט על הקיר מעל למיצב אומר, איזה מזל שלא הסתרנו את הקטנה מאחורי הספרים. שמעתי את אבא אומר לסבתא, כשחזרנו הביתה אחרי האקציה ומצאנו את כל הדברים מפוזרים, שבורים, קרועים. הספרים הישנים האלה הם בפולנית, גרמנית ויידיש. ביניהם נמצאת המהדורה הראשונה בפולנית מספרו של ברונו שולץ, חנויות הקינמון. כמו כן שזורים בתערוכה תבליטים, כמעט אבסטרקטיים, שבעזרתם אני מנסה להעביר למתבונן את מצב הרוח, האווירה והמתח של הזמנים ההם. בצמוד למיצב השני הכיתוב על הקיר אומר, איפה אתם מחביאים אותה? איפה? החלקתי במהירות מתחת למיטה הגדולה והתקרבלתי ככדור בפינה החשוכה. דלתות נטרקו, וילונות הוסתו, וצללית חסמה את מעט האור שחדר מתחת למיטה. עצמתי את עיניי חזק חזק. כשסוף סוף הסתרר שקט, קשה היה לשלוף אותי משם. אין צורך לפרט מהו הסיפור שברקע המיצבים. ארגזי הזיכרון גם הם מדברים בעד עצמם. התחושות והאירועים האישיים מאוד שמוצאים את ביטוים בעבודות בפוטוארוזיה 2 מתוארים גם ביומן שנכתב על ידי זמן קצר לאחר הגיעי ארצה בגיל 10 ומוצג כאן כעבודת אומנות.